אלה מסעי בני ישראל בארץ כנען, נכון? פרשת מסעי אנחנו. אמרו לי שחסר עוד שעה. אדם עובר הרבה מסעות בחיים שלו. הרבה מסעות עובר בחיים שלו. לפעמים הוא בעלייה, לפעמים הוא בירידה. לפעמים צוללים לתאומות, לפעמים ברוך השם מגיעים לפסגות. הבעל שם טוב כותב, בכל בן אדם יש לו מסלול של 42 מסעות שהוא חייב לעבור אותם בחיים שלו. כל אחד בקצב שלו וכל אחד בעניין שלו, כותב רבי נחמן, שאיזה מסע בן אדם עובר, מה שהקדוש ברוך הוא התווה לו, שהוא לפני שירד לעולם, הוא חתם על המסלול הזה. הוא חתם על המסלול הזה, אז אל תתלונן, קשה, קל, אתה חתמת על המסלול הזה, עכשיו אתה עובר אותו. אין לך זמן חביב ליצר הרע יותר משהאדם נמצא איפה, לא למעלה, שהוא נמצא למטה, בתאום. אם הוא רק רואה כלי שבור, הוא כבר מכניס בו מה? עצבות, עצלות בעבודת השם. ככה הוא רוצה, זה כל המגמה שלו. ואין דבר שיותר משמח את היצר הרע מדרגה יותר גבוהה של עצבות שנקראת מרה שחורה. מרה שחורה זה כבר לא עצבות, זה עצבות בדרגה גבוהה. לא כל אחד זוכה לילדים, זה לא תלוי בהורים. אין להם שליטה על זה. מצד שני, גם אלו שלא רוצים ילדים, גם להם אין שליטה על זה. אפילו עדה שבעלה היה למח, הוא השקע אותה כוס של עקרים, שהיא לא תיכנס לרעיון, שלא יהיו לילדים. לבסוף מה קרה לה? היא ילדה. למה? כי מה הקדוש ברוך הוא רוצה? זה מה שקורה. וגם אלה שרוצים ילדים וגם זכו לילדים, אין להם שום אפשרות שבעולם לתכנן ולשלוט על התינוק שיוולד להם. למה? יש כאלה שנולדים עם כליה אחת, יש כאלה שנולדים עם רגל אחת. יש תינוקות שלא שומעים, יש תינוקות לא עלינו שלא רואים, וכמו שאין שליטה על גוף התינוק, ככה גם אין שליטה על אופי והתכונות של התינוק. נכון שאדם יכול לעשות השתדלות ולסייע למידות ולתכונות הטובות של התינוק ולחנך והכל, אבל אין לו הבטחה או שליטה בסופו של דבר על התוצאה. למה? בקיצור, לא משנה אם ההורים רוצים או לא רוצים, הילד יכול לצאת צדיק הדור או פושטק הרחוב הכי גדול שיש בשכונה. אבל הקדוש ברוך הוא לא ככה. כולנו בנים שלו, ואת כולנו הוא בחר להביא לעולם, את כולם, גם את יהיר ויעיר, וגם את דוברמן, את כולם, כולם מגיעים לעולם. והוא ידע מראש את כל המסלול שנעבור, את כל המסעות, את כל הרכבת הרים של החיים, הכל. יהודי צריך לזכור שבכל מצב שבעולם, הקדוש ברוך הוא חפץ בו, אוהב אותו ורוצה בו, בין כך ובין כך. אתה נמצא במסלול של החיים, אז גם אם אתה למטה, אל תדאג. בדרך כלל ברכבת הרים, אחרי הירידה החזקה, יש עלייה חזקה. אז אל תדאג, אתה נמצא במסלול של החיים ותדע איך לעבור אותו.